של מדונה. כן. גם המורה של אור הריקוד בדטרויט הייתה מורה לריקוד של מדונה. כן. Do you know? עכשיו אני יודעת. מדונה, דטרויט. על מי אנחנו מדברים? מייקל פרז. או! אנחנו עושים פה חצי חוד מרגש. תגידו יפה שלום למייקל. יש שתי חמישיות אגב. בואי תחי גם את זה. אני אקח את זה ואני אבוא איתכם. ובואי נגיד שלום לחברים שהולכים ללוות איתנו את כל השידור, בבקשה ימי. שלום לשרון. היי, מה קורה? את הולכת להיות מדונה עכשיו. עכשיו. אני ראיתי אותם עושים בלנס, זה הולך להיות גדול. באמת ישכחו מג'סטין טימברלייק וטימברלנד וכולם. לא צריך להתכחף ימי, בכל זאת. אבל הולכים לעשות כיף. את אוהבת מדונה? יש לך כרטיסים להופעה? ברור. ברור? לראשונה. בואי תציגי את כל הלהקה וגם את עידו לדרמן שנמצא פה וכולנו הולכים לעשות כיף גדול. שגם יש שיר אחר כך. כן. שלומי מאי על הקלידים. שלומי! יאה! רואי חלד פה על התופים אחורה. זה אופר זיו. אופר. כמו שאמרתי, עידו. עידו לדרמן. מייקל, אמיר. כיף נורא שאתם פה, אנחנו נורא אוהבים אתכם. אנחנו אוהבים אתכם. ואין להקה מתאימה יותר מאשר לסיים איתה את התוכנית הזאת של שבת אחר הצהריים מאשר איתכם. אז נראה לי שפשוט אני מפריעה לכם, אני עומדת פה. כן? אני פשוט אלך ואתם תשאירו. בבקשה. אז בביצוע חד פעמי ונדיר למצעד ספיישל מדונה, קבלו את כל החבר'ה פה ל-4 minutes. יאה! תגבירו את הווליום! Tick tock, tick tock.